הייתי מעדיפת לראות. כי רית הכי כיף לעצבן אותם. אבל מורה אחרת. אבל אי אפשר להתחמק ממנה. אם לא הולכים להקליק או רושמת מכתב הביתה. או באמת. ההורים שלי רושמים להם מכתב הביתה, שמים אותך בחדר, אני בורח דרך החלון. אני לא יכול. זה יכול סנפים. אתה יודע, אמא שלי כל הזמן, כשהיא הייתה קטנה, היא קיבלה כל הזמן הערות. אז מה היא עשתה? היא לקחה לה איזה דף קופי כזה, והעתיקה חתימה של אמא שלה. ממזרה. ממזרה אמיתית. אמא שלו. למה? מה היא עשתה? לא שמתי לב בגלל שבדיוק עם ה... אתם מספרים סיפורי שובבות? אז גם אני אספר לכם סיפורי. איך אתה יכול להסתכל בתוך עם המשקפיים? אתה צריך להחזיק את זה על המשקפיים. לא, אבל אני אגיד כל הזמן שכחתי. כן? זה יותר הפרצוף שלך. תירוץ מצוין, התקשרו להורים שלך. לא צריכה להגיד שכחתי. למה? נמדק את הקו. וברגע בואי, אתם יודעים שהיום יש יום הולדת ליובל? היום בערב אני מתקשרת להורים שלך, מחר בערב אני מתקשרת להורים שלך עם אביב. מחר ב6 בערב אתה מנתק את הדלת. תקן זבוב קטן, לא? הנה הכוס שלך. עמרי, תזיז את הידיים שלך מפה. אני לא רואה אותי. עשינו מומיה מזבוב. הנה הוא הזבוב הזה. לא, פיצה לי. כן. מומיה מזבוב. טוב, פשוט תיקחו לכם, זה הכי טוב ככה. ומפיות יש פה מתחת אם מישהו צריך. תשמע, עשינו מבין כזה, לא יודע, איזושהי משחה כזאתי. סתם, עשינו כזה שהוא יישמר. מה קרה נדב? רצה לתת לך משהו מהפה? אז עשינו מין כזה משחה. היה צריך לתת לך איזה משהו? ככה, נייר טואלט. כן, כן. חוץ מאריה אלבד אותם. בטח עשו גם טקס השקפה. הוא אפילו לא יודע על זה. מה? לא כלום. על מה? לא, על הדבר הזה. לא הזמנת אותו? למה? נתן. תספר סיפור. רד רגע, עכבר קטן. עכשיו כולם באים עם מצלמות, רגע, אני צריך לכבות את זה. חכי. אני מחכה. רגע. תראו את יותם ירושלמי. איפה נראה הוא? ממש דוקטור יותם עם בייגלה. נפל לך המשקפיים. נפל לי הכל. אני אוכל אותם במקום לשים. בדיוק. איזה קטע, כולם שמים בייגלה בסוף נדב. הנה עוד איזה מפלצת. טוב שקניתי בייגלה עגולים, אה? מה תחזירו את זה לצלחת? שלום. שלום גיל. וכל זה... שטויות שהם עושים. לא מבין. אני כמעט לא רואים שום כלום בווידאו, טוב שאתה... יובל. בסטה. אתה מסתיר לנו, באמת. קרוב יותר. אתה לא יכול להיכנס לתוך הווידאו, גיל. אני רוצה. כן. למה? הנה, הצלחתי בלתי. זה בשתי הצדדים ככה. אחד פה. הנמלים יהיו פה בערב. כן, אז אם זה בחוץ לא אכפת לי. בוא נראה מה עוד אפשר לעשות. הנה, הנמלים כבר הגיעו לשולחן. נפל לי על הקיר.
שלום. זה הפשע. גם אני אוסף, ואני מתי אוסף. אני רק לא יודעת למה אתה עושה כאלה קמטים בפרצוף. אחרי שלי. מיקי, עכשיו אני לא עושה קמטים. הלכת לקרב. תפסו אותך עכשיו. תפסו אותך אוהבים. היי כלב, תרד לשולחן. הם אמרו לך, זה נודניק. תבחר מקום שבו אתה רוצה לחזור. מה? נלך לשרון ואז... כן, תבקש את הפופאייס בתוך השקית בדלק. אני אעשה את הסיבוב שככה אף אחד לא יודע. טוב, ביי. ביי. הנה עכשיו יותם הלך להביא את הפופאייס. היית מחסל אחד, כולם היו הולכים להלוויה. הייתי מחסל אחד, וכולם היו הולכים להלוויה. לא, זה לא הולך ככה, זה הולך. ישראלים, נו, בחצפה, מה לא חכה אותם. נו כן, ואז את השוק. את? רנית. כן. שלום. אתם כבר רגילות שמצלמים, אה? האור הזה. רק אומרת לשוקריה. כן, אני תכף אקח. תודה. אמא, תראי כמה דברים. כן, הכל מגנטי, אז לא רואים שזה גדול. עוד הרבה דברים. יותם? יותם? הוא רק בחוץ. אתה צריך להתרגל לרעיון. לא רואה אתכם. זהו, גם אני לא ראיתי את זה. איפה הפח? הנה פח. לא, איפה? הנה. שלום. לא רוצה. טוב שאת בדיוק מסתרקת, רונית. מה שווה חדר העבודה הזה שסידרתם פה? דקה. לא זה לא משהו אחר, סתם. מה אכפת לך מבעלי? אני יכולה שיחה. נועל. אז למה זה משנה לך בבעלי משחק? לא תשחק לך במשהו אחר. אז מתי אתה פעם? כן, כאילו ששיחקתי הרבה. שיחקת קודם כל כך הרבה מכונות, עכשיו שיחקת תמיד בזה. גברת מחשב הגיעה. זאת מיכל בדיוק בגיל של יותם. גם כן תעלה לכיתה א'. לא, אני יודע מה אני עושה. לא בא לי. לא בא לך את זה? אז מה בא לך? אתה רוצה לצאת? וזה אי אפשר כמעט לצאת. אז... נו? מה קורה? מה הולך כאן? אולי קח אותי. רגע, לא, זהו, אני יודע איך. כן.
תתחיל למטה. אוי, נכון, את צודקת. מה זה? זה אותו דבר. לא, אנחנו... לא, רגע, לי יש רעיון. לא, אנחנו לא... לא, את לא יודעת מה את עושה. יופי. עכשיו תצאי. אוקיי, מה אתה רוצה? לא, ככה. לא, ככה. מה אתה רוצה? להראות לך משהו מקסים? להראות לך משהו מקסים? רק אם אתה רוצה איזים טילים. משהו שיורה. חלליות כאלה. כן. אוי, זה לא... לא בא לך? כן, אני מכיר את זה. אוקיי, אז להראות לך טרול? טרול? כן, זה הטרול. אני אנסה. תני לי לעשות פעם אחת לבד. לא, אינגריד, לא. למה? אנחנו נהרוס את התמונות. תלמי את אמא שלי, טוב, אני מצלמת את החדר, טוב? את במקרה תיכנסי, אבל זה לא חשוב. טוב? נשלח לך. מה את הולכת עכשיו? טוב, בסדר, זהו, אני לא אצלם יותר, טוב? אגב, את התמונה הזאת יש לנו גם בדיוק אותו דבר. הבאתם את זה ממוזיאון ישראל? בדיוק, רק עם מסגרת אחרת כמובן. זה החדר של יוסי ועידית. שם בחוץ זה כאילו המחסן שהיה פעם, זה חדר עבודה עכשיו. זה החדר של רונית ומיכל, והנה הבוזבוזים שלנו משחקים. עמרי, פה זה מה? לגו. גם נגד. כאן. צריכים לחפש את המקום. זה שלי הולך לשירה. עמרי, עדיין לא מתחילים. נכון. אז למה אתה מוצא? אני באמת שמה. על השולחן הזה אצלי. מצלמים אותך, ואתה די מעצבן. רן, על השולחן הזה אצלי, אם אתה רוצה. בחדר שלי יש 2 שקיות, ושם זה נמצא. היא יכולה לקרוא אותך כשהיא חזרה. תקשיב, גם לי, היא זרקה אותה כאן על הרצפה כמעט שבוע. אני תצמנו להיט. לא, אני צריכה לבוא איתי, בואי. בואי, רונית. את אוהבת את החדר של רונית? את אוהבת את הדברים שיש? מי שאתה רוצה? מוכן בבקשה להוריד אותי פה ליד האגם הזה, מומי? למה אתה רוצה לרדת סמוקים? אתה לא נהנה לטוס בספינה הזו? אני רוצה להיות לבד. שמע, אני מוכן לתת לך להחזיק ברגל. לא, זה מומי. לבד! סמוקי!
להתראות, מומים, לחזור לכאן באביב. אני מבטיח. יום הולדת, חגיגה נחמדת, בנעים ומה נחמד וכל דרך כל בת, שלנו ביום אחד, זאת הפתעה יובל, מזל טוב! יופי! תודה רבה לכם, איזה הפתעה. תודה רבה הכי גדול, אתה חייב לברך. מה אתה רוצה לברך את יובל? רגע! מה אתה מברך? רגע, סליחה. לא, אין מה להגיד. ממש הפתעה. לא? חכה. כן. מה אתה מברך? בואו תעמדו פה, אז אינגריד יתפוס אתכם. מה אתה רוצה להגיד ליובל ליום הולדת? אהה. מה, שתהיה לו הצלחה, מה שיהיה בריא, מה אתה רוצה להגיד? יותם, אתה רוצה להגיד משהו ליובל? עמרי, מה אתה רוצה לברך את יובל ליום הולדת? אתה רוצה להגיד לו משהו? איזה ברכה ליום הולדת שלו, מיכלי, מה את אומרת ליובל? תהיה בריא תהיה בריא ותצליח בלימודים ותמשיך להיות ילד טוב כמו שאתה עכשיו. מצוקה. מה רונית רוצה לברך? אז תמיד נשאיר אותה. שיהיה לך מזל טוב וכיף בשוויץ. ושתחזור אלינו מהר. כן, שלא תישאר לנו שם הרבה זמן, כי אנחנו מתגעגעים אליך. מתי אז זהו. לאיפה? לישראל. לפה? אנחנו עוד לא יודעים. תודה. רגע. נשפוך עכשיו. מי זה זרם? תקריא. נשפוך עכשיו. כן, נשאר מהצד השני פותחים. אופס. תראה את התמונה. תמונה לחדר החדש. תראה לי, תראה. ויש לך מטוס, תפתח אותו רק שתגיע, כי חבל שפה מתפרק. וצריך להיות דבק בפנים. ובגלל שאלה מתנות גדולות, אז אמרנו שלא נעים שאחרות לא יקבלו. אז מיכל תיתן לעומרי. לעומרי. תודה. אבא הוא כזה גדול והוא כזה ענק. נכון. אתה רואה מה זה? הוא ענק ממש לעומתנו. שרשרת ענק חוברה לרגלו מצד אחד, ומצד שני חיברו על ליליפוטים. מה, את מצלמת? חיברו על ליליפוטים את השרשרת לאחד מעמודי הארמון. אתה רואה? כן, חיברו ככה שהוא לא יכול להשתחרר. אם תהיה ידיד לעם הליליפוטים, תעזור לנו, אשחרר אותך, אמר לו המלך כאשר התעורר. זה המלך. מסכן. אז מה הוא אמר להם? טוב, אמר גוליבר, אני מסכים. מיד באו כל הליליפוטים להסתכל בו. המלך העמיד אותו ברגליים מפוסקות, וכל צבא הליליפוטים עבר בין רגליו בתהלוכה. אתם רואים? יום אחד ביקשו אויבי הליליפוטים, אנשי
בלפוסקו להילחם בהם. ביקש המלך מגוליבר כי יחטוף מהם את הצי שלהם כדי שלא יוכלו להילחם בו. נכנס גוליבר לנמל האויב, הוא משך אחריו את כל האוניות, תראו מה זה. הוא פשוט קשר חבלים לאוניות, והייתה. והוא פשוט גנב לאויבים את האוניות. תושבי בלפוסקו ירו עליו חיצים רבים, אך החיצים שלהם רק דקרו קצת, ובכלל לא הכאיבו לו. איזה נחמד. ואז, תראו, לאחר הדברים האלה, שמח מלך הלליפוטי מאוד וציווה להאכיל את גוליבר במנות כפולות ומכופלות. ולעיתים קרובות ביקר המלך את גוליבר ומרכבתו ביחד עם הסוסים היו עולים על השולחן אשר גוליבר בנה לעצמו. תסתכלו. זה כמון. הכפר שלנו שגודל וגודל וגודל. בנייה חדשה בצד הזה. הנה הבית שלנו. ועוד בנייה חדשה. אמורה להיות כאן, זה הגבעה הצפונית. ככה זה נראה בקיץ. די יבש. הנה עלייה לצפת. הנה האוטו הסחור שלנו. שמרגרט תראה את ישראל. כן, וגם אנחנו. הבריכה של סחרות פה למטה. כן, שם יש אגם. לגו די קומו. רואים את הבריכה. נכון? לגו די פישינה. Questo è un paese più bello del mondo. אבל אין ראות טובה היום בכלל. בשביל ראות טובה צריכים לבוא באביב או בסתיו? באביב או בסתיו? כבר לא ממש. ממש עונש הדבר הזה. מה זה? עונש. תראה, למה את מצלמת כל כך מהר? אמא צריכה 4 חגורות בטיחות עליה. מה לקחתי לי את המשקפיים? לא הבנתי למה את שמה את המשקפיים שם. את מצלמת שיחים? כן. שזה גניבת איברים? לא. וואט? איזה מישהו שגנב כל מיני דברים, אז הם עזרו לו לא ללכת לבית סוהר, כי הוא חלש מדי ויש לו מחלה במוח או משהו כזה, והוא לא יכול ללכת לבית סוהר. איזה רופא או מה? 3 רופאים. הוא צריך אישור מ3 רופאים. ואיך גילו את זה בכלל? הם רצו איכשהו... נורא קשה לי לשמוע אותך, כן, מה רגע, לא? אני מספרת. מה תצא? כן, אמרו זה יצחק. איזה יופי, אתה המון זמן.
דני דן, היינו בקיבוץ בו, לא? אביב של ישראל. באמת, אתה רואה שם את האנטנות? אתה רואה את האנטנות? אתה רואה את האנטנות שם? פה קרוב להר הזה נפל טיל במלחמת מפרץ. אתה לא זוכר שהיינו באים במקלט כל פעם, עם המסכות? כל פעם שמענו בזה בום אחד גדול, זה נפל פה. והבסיס הזה משמש, זה נקרא בסיס התראה. אם נגיד איזה מטוס אויב חודר לשטח ישראל, אז פה מגלים אותו עם כל האנטנות. מיד מודיעים לחיל האוויר, זה בשניות קורה. ואיך שמגלים אותו ואיך שמודיעים לחיל האוויר, זה לוקח אולי 5 שניות ויש מטוס באוויר. כאילו אנשים כמעט כבר מוכנים במטוס. לא כמעט, תמיד יש מישהו במטוס, כל הזמן. בישראל כל הזמן יש לפחות 2 טייסים שיושבים כל הזמן במטוס ומחכים שיקרה משהו. והייתם היה שם שוב. זה לא מעניין שאת הימני אני לא... מי זה? זה העומרי הקטן הזה, הוא באמת פה. חשבתי כבר שאתה בכמות. אתם יודעים שפעם היה לי אופנוע, אז אני לא זוכר. משהו כמו ברם. לא, אל תגידי, אני שואל את עצמי, אז אל תפריעי לי לחשוב. תראו את הדתי הזה. ידעתי הפתות. מלא קברים בו, קבר הזה, קבר ההוא. נורא יפה כל העצי זית, צבע כסף. זה קטן. נראית במהר מירון שם. זה גדול. לא משתדל. אני משתדל לנסוע לאט, כמה כן. לא בסדר. ממש לא זוכר. זה יופי. רק בשביל אימא. לפתוח את הגג? להוציא את הגג? איזה אוטו חרא, זה בלי גג נפתח. יש כאן סינקון עכשיו. קנתה לי. שלי נפלו. זה רע, זה היה נשמע כמו איזה מים או משהו. באמת קוראים למקום הזה פה בת יער, מלא יער. תראו איזה עצים יפים, איזה עץ זה מי יודע? ממש יער אחר מאשר בשוויץ. כל הכבוד, נדב. מי זה היה אמר? מי אמר את זה? דוקטור נדב שרון. הוא אוהב טבע וכל מיני דברים כאלה. הוא מת על טבע. יפה. הוא ילד טבע, אז תן לי יד. הקבר, אנחנו לא רוצים ללכת לשום קבר. הגשר מזהב. כולנו, נכון? הנה פה. נכון זה פה? אז הנה, ראינו את זה? זה ארז. ארז מאטלנטה, זה לא ארז על מנה. זה גם ירוק אחר. נכון, אתם רואים? תראו איזה צבע. והאורן זה היותר בהיר כזה, נכון, וזה עם הקוצים. יותר אוליבי כזה. אורן זה מהקוצים. יותר צבע כסף כזה, נכון? נכון. אפור. יפה מאוד, כן. ביי ביי. קח את פח.
תודה. נדב, תפגע באיש הזה שם בבוסטים. לא, אתה חסר את האיש הזה בסכם. אבל? בסדר, ככה זה טוב. עמרי, בואי נע. וואו, פגע. כן? כן, פתאום נברח שם. לאט, זהו, הוא מת כבר, תנסה מישהו אחר. הנה, יש שם איש שם, אתה רואה שם? שהוא מציץ מהחלון? תראה לו על הכובע. זהו, אמר לך. עכשיו יותם, אני אחרון. אתה אחרון. יותם, אתה גם רוצה? איפה הכדורים? בוא, עמרי, תביא את הכדורים שלנו. תעבור פה, תסתכל דרך כאן. אתה רואה את החריץ, את זה, אתה רואה? רק אותו, אתה רק החלק הזה, אתה צריך לראות. ולכוון למטרה. טוב? יופי, נחמה. אז אני יושב. מה אתה יורה עכשיו? יותם. תפסיק את כוון לזה. 2. נבהלת? סליחה, אמא. כמה יריות הוא כבר עשה? 4. לא, אני רציתי לפגוע בה. אתה רואה את העיגול שם? שים אותו על המטרה ואז... כל הכבוד! סיגר? כן. מה נעשה עם זה? איך זה ידע? אתה לא אומר לבד? אז תשב ליד לבד, יש שם בצד. חכה שנדב ירכב אז תצלם אותו, בסדר? דוקטור, ניתן לך נשיקה עוד מעט. רגע, די. טוב, אני נותן לו נשיקה בינתיים. זה הסוס שיותם רכב עליו קודם. תודה
and alone. Heaven is goodbye forever, time for me to go. I was born on the wandering path. There's wandering star. Goodbye forever, time for me to go. I was born on the wandering star. There wandering star. Pittsburgh, a woman down my diesel board. I got my diesel wound up, but she's running like never before. That speed's on a Hemel, all right. I don't see a cop in sight. 6 days on the road, and I'm gonna make it home tonight. מתקנים בתוך מקדונלדס. הוא מתסיס. נדב. אז הוא יכול להתפוצץ. גם עכשיו, באמת. אתם תכף תראו, יש פה כל מיני שלטים, זהירות, מוקשים, לא לרדת מהכביש. תראו מישהו יתפוצץ. בוא נגיד למישהו שירוץ רגע שיביא לנו מישמישי. ואז הוא יתפוצץ ויגיד לה יואו! אנחנו לא יודעים איפה יש מוקשים. הנה, מה רשום פה? אסורה תנועת מובילים עמוסים בטנקים ובדחפורים ב8 ו9. איזה שלט ארוך ומסובך. איפה אלה? אלו שהתפוצצו, הם כבר בשמיים מזמן. הנה פארק הירדן. אני חושב שלפה לקחתי את בריגית. אני זוכר טוב. כן, פה זה מקורות הירדן. אתם רואים שהכל מלא גדרות כאן? זה גשר שבנו אותה הצבא הישראלי. אתם רואים? בשביל לעבור את הירדן. וזה נהר הירדן מתחתנו. תראו למטה. לא, יש מישהו אחד ששחה. לא שחה, עם סירה. שטבע או מה? עם סירה. מי נמצא? הנה, תראו, הנה עוד גשר בצד שמאל. זה הסורי הזה? פה, בצד אחד. עכשיו... זה גשר עיבל. תסתכלו עכשיו, חבר'ה, עכשיו אנחנו מטיילים פה. תקשיבו, בסדר? זה גשר מימי המלחמה עוד. מה זה כל החוטים מתחת? זה באמת שאלה טובה. נראה לי שעל זה הם נתלו ועברו ככה את המים. אתה יודע.
זה באמת סורי או שזה גם... זה אני חושב שגם סורי, אני לא יודע. זה אחד לתנועה הזאת, לכיוון הזה. כן. שאני באה עם ה... היזהרו מוקשים, רואים? המוקשים זה פצצות. והיו פה כמה אנשים מטומטמים שהלכו בכוונה בפנים והתפוצצו באמת. באמת הקשיב. כאלה חכמים, כאלה גיבורים כאלה. הם פה בכלל מוקשים, זה סתם. יקרה להם איזה גיבור. ואז הם נכנסו, בום! יאבלה! אתם רואים, יש פה שני גדרות, לא אחד. שני גדרות? גדר כפולה. ולא מפנים את זה, כי זה עבודה תמנים למצוא את כל המוקשים פה. מצאנו עוד בונקר סורי. אתם רואים? עכשיו אתם מבינים כמה קשה היה לכבוש את רמת הגולן. ושתדעו שפה מתו המון חיילים ישראלים. הנה בצד ימין עוד בונקר אחד, אתם רואים? פשוט החיילים הסורים היו יושבים בפנים, ותחשבו על זה, תחשבו שפה נגיד חייל ישראלי היה צריך לרוץ כאן. הנה תראו כמה בונקרים יש פה. חייל ישראלי... אבא ועוד כמה מוקשים. נכון? חייל ישראלי היה רץ ככה למעלה, ומהבונקר היו יורים עליו. ואז מה שעשו החיילים, חלק היו שוכבים כאן, או לא היה פה כביש, אז היו שוכבים על הרצפה ויורים לכיוון הבונקר, וחלק היו באים מסביב, ככה מטפסים למעלה, ושוכבים על הבונקר וזורקים פנימה רימונים, ואז האנשים בתוך הבונקר, בום, היו מתפוצצים ומתים, וככה התקדמו, ואתם רואים בונקר אחד פה, תסתכלו, ואחד ממש טיפה מעליו. אחד פה למטה, מטה יותר רחוק. כן, מלא. עכשיו, הכי קשה, הבעיה שלכבוש את רמת הגולן זה בגלל שהרמה היא, אתם רואים, אין שום שיחים פה, אין כלום. אי אפשר אפילו להתחבות. אז פשוט חיילים מתו, ממש, המון חיילים. וגם יש פה המון מוקשים. כן, ושלחו לפה צנחנים. כל כמה מטרים הכל מלא מוקשים, הכל מלא מוקשים פה. פה זה ממש מסוכן לרגע. טוב, אז יש לסורים כבר מוקשים כשמתקבלים. בדיוק, שיקבלו את זה במתנה. עדיין כל החיילים לא התפוצצו בכל המוקשים. לא? יש עדיין עוד. בטח, יש מלא. מתי שכל אלה... להיכנס ללמוד. פה יש אנדרטה לזכר החיילים שמתו. אנחנו ניכנס רגע לראות את זה, בסדר? הברזלים האלה. אבל תחשבו על זה שהסורים היו משקיפים פה, תכף תראו, שם ממול זה הכנרת. אז הם היו יכולים לראות עלינו, מישהו היה שוחה בכנרת, והיו יודעים בו והורגים אותו. הם היו כל כך קרובים אלינו. עד שבסוף ישראל כבשה את רמת הגולן, ואז זרקו את הסורים מפה. אנחנו מגיע למושבה לגבול. אבל איזה יפה. עכשיו נצלם בלי זום בשביל לא לבזבז את הזה. מה? עכשיו נצלם בלי זום. נשמור עליו קצת בצביע. אבל למה איך הישראלים? מי יודע מה, איזה צבא ענקי. וכולה זה היה בחור אחד. ואני חושב שממנו בא הסיפור הכי מפורסם. ורק רציתי... כן, הסיפור הכי מפורסם, שאחרי שהוא החזיק אותם כמעט יום שלם, בסוף הגיעו כוחות צה"ל, זאת אומרת התקרבו, וכשנתנו לו את אות האומץ, הוא קיבל בסוף אות האומץ. אז הוא אמר, מה, רק רציתי לחזור הביתה בשלום. כן. הנה, יש פה עוד אנדרטה, אתם רואים, בגלל שכל כך הרבה חיילים מתו. אבא, מה זה האדום הזה? נעצור רק שתראו מה זה אנדרטה. אבא, לא על המקשיב. אל תדאג, אין פה מקשיב. בואו, אנחנו נצא רגע פה. לא, אני לא בא. אין פה אין מקשיב, אל תדאגו. תראי, זה פחדנים אמיתיים. לא. כל מיני חיילים שמתו. לא, פה אין. לא כדאי לברוח כאן, תשימו אותי.
ב-73. למה הוא אחר כך? כמה שנה היום? שמתו. טנקים, אתה רואה? כרגע לא מביא כלום. רגע, לקצרין אנחנו עושים? וזה גם נקרא, אזור רמה. מאוד שטוח. נכון. זאת רמה, זה לא הר. בגלל זה? תחשבו על זה, איזה קשה להילחם פה. כי כל חייל רואים אותו. נכון, אתה צודק. זה עוצבת תותחנים. למה הם לא הורגים? בכוונה. מה? הסברתי לך קודם. כדי שיהיו יותר פצועים. אז משאירים אותו, יטפלו בו רק אחר כך. קודם כל לא משאירים אותו. זה עוד משהו יפה בצבא הישראלי. הצבא הישראלי אף פעם לא משאיר חיילים בשטח. הנה תראו, יש שם מטרה, אתם רואים את המטרה הזאת? זה למסוקים, או לטנקים, שהם מתאמנים פה, הם יורים על זה. הם יורים על זה לא על באמת, אלא עם רובה כזה בלי כדורים. כן, בלי כדורים, הם יודעים אם הם פגעו או לא. הם יודעים, זה מחשב, זה. איזה כיף זה עם סנדלים, מכנסיים קצרות. אנחנו בבית חמודים. תסתכלו שם טנקים, הנה טנקים. לימון. ראיתם כמה טנקים? זה טנק המרכבה, זה טנק ישראלי. למה אפשר לא להיכנס? איפה טנק? הנה, ממולך. יש אותם, יכולים לעלות על אש כדי שיש להם הישראלים שיש להם הם מתחבאים שם, בצד ההוא. אולי נראה אותם בצד השני. אנחנו נוסעים עכשיו עד הגבול בין ישראל לסוריה. זזו פתאום בתוך הרמה הזאת יש חד. או, הנה, זאת האנדרטה הכי מפורסמת ברמת הגולן. ההר הזה? לא, ממול. אתם רואים את האנדרטה שם? אני לא רואה כמעט. זאת האנדרטה שלאבא שלכם יש תמונה על האנדרטה הזאת. כן? כן. אני לא מכירה אותה. זה באלבום ישן שלי. אני זוכר את האנדרטה. אז זה ממלחמת ששת הימים להערכתי. לא, אבל אי אפשר כבר להגיע לזה. עוד חד. אל תדאגו חבר'ה. הפחדתי אתכם זה בסדר, אבל לא צריך להגזים. אפילו לא נצא מהאוטו, אני חושב. כן, ניסה מסביב. חטיבה 679. תראו איזה צורה יש לפסל הזה, מי יודע? זה לא פסל, זה ממש אמיתי. לא, מה זה? לא? תסתכלו טוב על זה, מה זה? טנק. יפה, זה ראש של טנק, וזה באמת כמו כנפיים של ציפור. אתם רואים, זה הקנה של הטנק? הנה, זה ממפקדים. איזה יפה. זה גם כבר שם של ילדות. לא ידעתי שיש פה.
ראיתם? ובמשגב יש אחד, אבל פה יש איזה 10. 2, 4, 6, 8, 10. מי יודע כמה זמן הלכה מלחמת 6 הימים? 6 ימים. מה זה, סגור הכביש ממול? תכף נראה. תסתכלו, אתם יודעים מה זה? אתם יודעים מה זה? מה? תסתכלו פה למטה. אם במקרה יורים עליכם, נגיד אתם נוסעים פה עם האוטו ומתחילים לראות, אז כאן יש מחסה, אתה נשקף פה בפנים. פה, מאחורי האבן הזאת. זה מיועד ממש למקרים שבמקרה הסורים פתאום מתחילים לראות. סוריה, אז אני חושב שם הערים ממול. משם זה נראה באמת כמו סגור. אימייל יש לו. כן. מה זה? פתאום לא ראית אותי? רק ראית מצלמה מסתכלת עליך? איזה מין חייכן זה? אתה חייכן? כן? מה עוד? עם איזה צעצועים אתה אוהב? אוקיי. עם מה אתה אוהב לשחק? עם מה אתה אוהב לשחק? כן. עם מה אתה אוהב לשחק? עם כל הצעצועים? באמת? אתה כזה בוב אתה. אתה כזה בוב. נכון אתה בוב? נכון. אוקיי. תעשה ככה. אתה יודע, אתה יכול לעשות ככה. איזה צעצועים? הרבה צעצועים. הרבה צעצועים. כן. ביי! ושעת שלום לאמא! איך אתה עייף? הוא חמודי כזה משהו. לא. מה אתה מחזיק, עומרי? ואתה לא פחד? אבא תראה, אבא, תראה. טיטי בודיגו. איזה קטנים. ביי ביי. הנה ילדים, אנחנו נכנסים עכשיו לטבריה. טייבריאס. אבל למה אין פה שלט שאומרת? לא סרדניה, טבריה. אגב, אנחנו בישראל, לא באירופה.
אז אנחנו ברגל. מי הרבה? הוא אמר עוד 5 דקות, עוד 5 דקות. נורא רחוק לתת פה רגע. נראית לים? איזה ים? איזה שוב? לא שבדיוק אני מת על זה. וואו, תראו מה זה. היינו כאן, עשינו גרי. יש לי פילוחים, אני אשאר ולישון ממש כזה. מה? קח אוטומט פעם הבאה ולא צריך להעביר. זה עבר בחמי טבריה. עכשיו מגיעים לקרי טבריה. חולידים! עוד מעט אני נוסע לארצות הברית. נכון, שם היית באיזה בית חולים. זוכרת, את המעטפה שקרה. מת לנסוע אותם. גם זה רציתי, זה סופה שלה. טוב, צריך להחליט מה. אמא. רגע. מה שחזק? פה זה זה חמי טבריה. יש תקופה. עוד תקופה. לא, עכשיו הפסקה היא אבל מה זה? רגע, מה זה? אין שום דבר בצד השני, איזה עצוב. רק שתדעו שבצד השני זה יפה גם, כן. פעם הבאה צריכים לבוא בסתיו או קר לכם או חם לכם מאחורה? להנמיך קצת? לא. בסדר. חם לכם או קר לכם? אז להנמיך קצת? להגביר קצת את ההנמכה? זה על 4 כזה, 4 שלישי. קיבוץ כנרת. גם בירדן, רגע, איפה אני אצלם קודם? ירדן. מאוד חשוב לצלם את השאריות האלה. וואו, איזה יופי, תראו איזה יופי זה פה. אולי נגיד לחץ שם? יש לך בגד ים וזה? לא יודעת, נראה את זה אולי בבית מן הירדן שיוצא מהכנרת. נכון. יוצא או נכנס? יוצא. בגלל זה ים, הם לא הגיעו. תראו מה זה מדבר, ארץ מדבר. חבר'ה, תסתכלו החוצה כי זה פעם האחרונה שאתם רואים את זה. הנה, זה עמק ירדן. אחר כך תביא לי את האקדח, כי זה פה אצלי. כן. תראו אותו.
תן לו אתה. יש לו מחנה צבאי שם. עצור גבול לפניך, יש שם גבול? אנחנו עושים נגד גבול בחיים? זה איך ולאן? תסתכלו חבר'ה, הערים שם זה ארץ אחרת כבר, אנחנו עוד פעם ליד הגבול. שם זאת ירדן, זאת ארץ ירדן. אתם רואים את הערים? אתם רואים את הערים? זה ירדן. מישהו ראה כזה טנק פעם? מכזה קרוב? זה לא סתם טנק, זה טנק המרכבה. זה הטנק הכי טוב בישראל. ואתם יודעים שאף פעם לא מעבירים טנק ככה, תמיד הוא מחוסן, אני לא יודע למה הם העבירו אותו ככה. ותראו איך הוא קשור. ולמה שיהיה מכוסה? שלא יראו. אף אחד לא צריך לדעת איזה טנק עובר על המשאית. הנה, ניסה קצת אחריו, שתראו מה זה. תראו איזה יופי זה, נכון? אל תעקוף. אני עכשיו עוקף. ראיתם? מה ראית? כמו מרפסת זה מרפסת. מה? מקווה שהמצלמה תעשה קצת פילטר על הנהל. זה הבעיה שהם לא עושים. לא עושים? אתם יודעים שפעם אני ישבתי פה, הכל נפתח ויצאה לבה וזה, ולא היה פה ממש הר געש, פשוט כל האדמה נשברה כזה, בגלל זה יש כאן שבר, קוראים לזה שבר הסורי-אפריקני. תראה את זה. גם כל השבר הזה הוא מתחת לפני הים. כן, הוא שקע. זה 200 מטר בערך. ובגלל זה מוצאים פה הרבה סימנים כאלה של פעילות וולקנית. פה זה שמאלה. וואו וואו וואו. רוצה לנסוע עד הגבול? בוא ניסע עד הגבול. רוצים לראות את הגבול עם ירדן? כן. ושם נעצור לו חד ביסניק. כן, את הגבול לירדן. נשאל את הערפים אם רוצים במבה. רוצים במבה? ערפים, אתם רוצים במבה? לא, אנחנו עושים ביסניק. טוב. הנה תראה, אתם יכולים לנסוע מפה או למרכז אזורי, או לכפר אורחים, או לירדן. ביסניק. כן, עוד מעט. ויש לנו רק במבה. אתה רוצה ביסניק? טוב, אז אני אתן לך במבה. אתה רוצה בפלה? אז תביא לו קולה ובפלה. אין ביסניק. ואם נתבלבל ופתאום נעבור את הגבול, שאני אף פעם, אבל אף פעם, הנה, מעבר גבול ישראל-ירדן, ישראל-ג'ורדן בורדר קרוסינג, וואו. בואו, יש לי אקדח, אני אהרוג את הירדנים האלו. ממש מרגש ביותר, מה אני אגיד לך? ממש מאוד מאוד מרגש. סיוע הנדסה כללית. שמעתם? עכשיו זה כביש חדש. רק ירדן, הנה מעבר גבול לפנינו, אתם רואים שם? וואו, זה הירדן עצמו. על זה ישראל וירדן רבו כל כך הרבה שנים. וזה, תסתכלו, הנה שדה מוקשים עוד פעם. זה כביש הגבול הישן. חייבים לראות. זה לא יודע? כן. אתם רואים פה את הכביש הזה? פה. הקטן הזה? אתם זוכרים את השלטים הצהובים הקטנים האלה? מה זה אומר?
נכון, אתם רואים את הגדר? באמת אחרי זה יש מוקשים. והכביש הזה בעצם פעם פה היה הגבול, זהו. פה נגמרה ישראל. אז הכביש הזה שימש את הג'יפים הצבאיים לנסוע ולבדוק שהגבול בסדר ושאף אחד לא נכנס. אתם רואים? ומדי פעם מישהו היה עובר את הגבול, ואז הגדר הייתה, יש גם כזה משהו חשמלי כזה כאן, אז הגדר הייתה מצלצלת, והיה מגיע לפה, מגיעים כוחות צבא, והיו מחפשים, והיו תופסים את המחבלים. ולפעמים לא. נורא מרגש. הייתי חושבים איזה ממשיך כנראה, או משהו כזה. שלא. לא, תראה בתוך המים שם. נכון, זה בריכות דגים, עוד פעם. זה מערבב את המים שם. זה היה שייך ל... לא, אני חושב שזה עדיין שייך לישראל, זה כאילו משהו כזה, ניהול עושה ככה. כן. תחפשו, תראו מה אתם יודעים לזהות. איזה יופי, ברכת הדרך, מה סוללת את השלום. יא אללה. סער לך מים. זהו, זה הגבול. בסוף גבול נהר הירדן. לא שהחליפו, עכשיו הגבול כאן. עכשיו כאילו... מה? פה משהו. מה? פה הגבול עצמו. לא, זה ריבו טרמינל. זה קשור. חביבי? הנה, ושם ביקורת גבולות של הירדנים. זה יופי. חביבי. תסתכלו. ככה מגיעים לישראל. בטח אסור לצלם בטח. כאילו יוצאים מירדן. ואסור לצלם את האנשים. סודיים ביותר האנשים האלה. הוא איש ביטחון. והנה אתם רואים, כתוב פה בערבית, כתוב בחל בלוט שלו 80 סמנה. הבנתם? ופה כתוב בישראל נוסעים 50 איפה שיש ציורים כאלה של בתים. כותבים ישראל באנגלית. נכון? ואיך כותבים ישראל באנגלית? את ראית? או באיטלקית בשבילך? משהו מוזר זה, אבל תראה מה, זה הרגשה נורא טובה. באמת? תחשבי על זה. שלטים, אתם רוצים לנסוע לירדן, שימו לב שכל המרחקים פה, לאיפה שלא תיסעי עד לאילת, זה 350 קילומטר מפה. נכון. איזה מדינה קטנה, את מצלמת? תצלמי. הנה, פה כתוב בערבית, אתם רואים את המספרים בערבית? כאן כתוב לנצרת למעלה 41 קילומטרים. אתה ידעת לקרוא את זה? לא זוכר כלום. זה רעשים. תמיד אני עושה סתם. הגברים, התפקיד שלהם בחיים לעשות הרבה רעש. מבינה? זה רק פסל, לא? אני אומר לך, הנה, לאילת עוד 364 קילומטר. בוא ניסע עד אילת ונחזור. אני נוסע לאילת. ירושלים זה 127. אני נוסע לאילת היום. בסדר, אז אנחנו רוצים לצאת ביריחו, טוב? ביריחו? שם בצומת. רוצים ללכת אתם יודעים איזה חור? בוא ניסע, יש חמור. עם סוס. לא, זה סוס, זה לא חמור. לא משנה, אבל בכל זאת רואים את הכל. שהנהלה חדשה. מי רוצה פה לאכול? אני לא. אני מפגד. כן, אנחנו בי. מצרים. הטיול אסור לבודדים. קבוצות מורשות בטיול לאחר
מצור, ביקורת, משטרה. תראו איזה רובים יש להם שם למעלה. הם עוד מעט יחסלו אותנו. לא חיסלו אותנו, ננה בובי. איפה אתה אמור לנסוע בבובי? נגד הנגד, מה שנקרא. אני לא מאמינה שהקיץ חום אימים שם. פשוט חום, אתה יכול להיות רק כל הזמן בתוך בית המלון, ובשביל זה לא צריכים לנסוע לאילת. זה כיף שאפשר גם ללכת בחוץ וליהנות בחוץ. ועכשיו פשוט... כן, אבל בשביל רק להיות בתוך בית המלון עם המסקן, אז באמת לא חייבים לנסוע לזה. תראו איזה רכב מהיר יש לילד הזה. מה? הרגל לוהט כאילו בנהיגה. הנופים האלה פשוט מקסימים, לא נגיד לך. בואו, תסתכלו קדימה, תראו איזה יופי. איזה יופי, תראו שם את העמקים וזה, איזה יפה. זה כן נחמד לנסוע פה עם אופנוע, והאזורים האלה צריך לנסוע. סיוון נתן לך, כאלה שלא. אתה לא מבין, כולם בתוך התיק מאחורה. אנחנו אחר כך, בסדר, אחר כך נקבל, בטח. הנה כלב כנעני, זה כלב כנעני. כן, נראה לי בר לגמרי, הכלב הזה. כנעני בר. הצילומים האלה לא נראים כל כך טובים מה שיוצא. כן, אל תצלמי ישר כל הזמן. הסיפוקים האלה. לא לזוז יותר מדי, גברת. טוב. זה הגבול. בואו תעקוף. אתם רואים? אתם רואים שיש שם גדר כפולה, אפילו פי 4? ושם זה ירדן, בצד השני זה כבר ירדן. אז אפילו שיש לנו שלום איתם, עדיין יש גבול. והנה בונקר למעלה, שם יש. לא. רואה, תוך חרבותם לעתים, מה שחסר במזמרותיהם למשהו, אני לא זוכר. זה גם בגלל חורים, נכון? העלויות. אלה היו גם כן פעם ירדנים. מאיזה שנה זה בכלל 48 או אחר כך? לא לא סוף. אין זה כסי. כל סיבוב יש הפתעות. שי, זיווה וזוהר, כן. אז עברנו את זה. אני נוסע ישר, פשוט את מחזיקה את המצלמה ואת תזז לה. הנה תנין, תנין על השלט, יא חביבי. רוצים לראות את התנינים פה?
רוצים לראות את אני ירושלים? כבר אבל אמא לא ראיתי את הילדים. באמת? הנה, בואו תראו פה את הדגל. שם, הם בחוץ. האנדרטה הזאת פה למעלה. לראות את הסעיף התנינים. הנה היה אוטו משכם. היה אוטו. אבא, היה שם עוד פעם עין. מי זה חרד הזה? אני לא מכיר אותו. הנה, אנדרטת הבקעה, מה את רוצה? עכשיו זה לא אני כתבתי גם. זה נקרא אנדרטת הבקעה. למה זה לא חושבס מאיפה סיפור? נראית פה את הרצפה, החליט שזה יותר יפה. ישר? כן, כן, כל הזמן ישר. לא לתל אביב? לא לג'נין גם. לא לג'נין גם, נכון? לא לג'נין, מקום חלום, המפה זה לשלום. לכיוון שכם ובחיים שלי עוד לא היית בשכם? היית בשכם. הנה הייתי, ואני שירתי בשכם. השירות הצבאי הראשון שלי היה בשכם. זה לא דרכם שלך. זה העניין. איזה יופי, תראה את הפינצ'ן הגדול הזה. מה קרה לו? לא, איבד. תראה, יש לו פינג'ן, תראה איזה גודל, זה נראה כמו ציפור. הנה, יש שם שוטר זקן שהוא קונה גמל. אדוני שוטר. לא, עכשיו זה מה שנקרא המכירות לפני יאסר ערפאת. אדון יאסר, מה שלומך יאסר? איזה יופי. כל הצבא. כל הצבא. פה עצרת מיקי או ש... ערבי ונוצרי עלו על גג של בניין. הנוצרי קפץ, רח למרחב הצבא. היהודי קפץ, רח למרחב הצבא. ניכנס לאירופה? מה? לא. מספיק כך. אתם רואים? ילדים, יריחו זה כבר מדינת פלסטין. זה לא מדינה שלנו, זה מדינת פלסטין של אלפים. כמו אנחנו, לא זה ולא זה, הם לא זה ולא הוא. והוא גם כזה וגם כזה. ואנחנו לא. למה הם ככה ואנחנו אחרת? ולמה זה בכלל? אני לא יודע. תראו, אתם יודעים מה זה? יותם, תסתכל החוצה. יותם, תסתכל מהחלון לצד שמאל שלך. ומי יודע למה יש כאלה, כמו תעלות כאלה בין הגבעות הקטנות? יודעים למה? איפה זה? למה באמצע הכביש? בפן כולו. ראית את זה? אני לא מעניין אותי כלום. חשבים, אז מה, אם הוא שוטר? אני יש כפת, אל תבלבל לי את המוח. למה? הנה, זה מחבל, הוא מצלם. למה הוא מצלם? הוא בטח, הוא נראה לך חשוב. איזה בלי זה באמת, אה? הנה, גם פה יש מוקשים. תראו, כמה מוקשים. הנה שם אחד. תלדה. תראו, גבעות של חרה יש בו. תחליפו מקומות מהר. איפה אתה רוצה לדבר? מי רוצה לנסוע באוטובוס לירושלים? תסתכלו קודם כל שמאלה, למלא מלח. לא, אל תדחוף לי את זה על הראש, מבעל. איזה דתי נודניק, אלוהים אלוהים. נהיה לי בריא שתמות הלוואי, בעזרת השם. שאלוהים יהרוג אותך, אמן ואמן. טפו טפו טפו. ברוך השם יום יום. ג'יזוס קרייסט. הללויה, הנה ג'רוזלם. היה כתוב ג'רוסליים. היה גם כתוב צומת אהד, הנה עוד פעם אהד. אהד הגיע גם לפה. עכשיו מנותנים. מדתיים עם קופה.
למה לדתיים אין זה? עניבה? הנה, עכשיו נוסעים לירושלים, לא לריב. לראות, הנה גמל, מי רוצה לנסוע על גמל? עד ירושלים מפה 15 שקל. בדהירה הגמל מגיע יותר מהר מכם. הנה חומות יריחו. רק עולים 1,000 מטר עד ירושלים, נכון? עכשיו אנחנו מטפסים למעלה. הערים בחוץ, תראו איזה יופי. נדב, תסתכל רגע החוצה, תראה איזה ערים מצליקים. זה מדבר יהודה קוראים. תראה איזה יופי. אין אף צמח כמעט. הכל קוצים, הכל יבש כזה. הנה עכשיו אנחנו בגובה הים. גובה 0? טוב, 24 שעות, לא יוצאים מהבית. יש לי גלים. זה בטח לכפר הזה, מה שרואים. צימור בדיוק כאן. עוד פעם עין. עוד פעם איש הזה כאן, אתה מכיר אותו. נהירות בעלי חיים חוצים. זה בעלי חיים מחיצים. כן, אבל איך הם אומרים תרגיש, הם מחפשים כל הגדר ואומרים תרגיש. כן, מסתכלים ימינה, מסתכלים שמאלה, וכשרואים שבאוטו הם אומרים. אבל אתה יודע באמת שבעלי החיים הם ממש מטורפים. אז הם נעמדים, ואז כשהם שומעים אוטו מתקרב, אז הם רצים ועוברים את הכביש, הם לא מחכים. בגלל זה הם עושים. הם לא מבינים, הם לא חושבים. הנה בדואים. הנה כמה שאת רוצה יש לך בדואים. ידעתי שיש צריך להיות פה. הנה בדואים, ראית? נפל מהכביש. עשה איזה תאונה קטנה. תאונה עם עצמו הוא עשה. תראו שם, הנה, תסתכלו. ככה הבדואים גרים, תראו מצד ימין. הנה בדואים. החמורים האלה זה לא חמורים, זה בדואים. אני מאוד מקווה שאנחנו נראה, אנחנו נגיע לתצפית. כן, משם. ושם נראה אביב. לא נראה בים המלח. אני אספר לכם סיפור, יותם ישן? נדב, אתה ישן? נדב? אתה שומע? מה שאנחנו נראה היום, אנחנו נראה את ירושלים, ואתה תראה את ירושלים העתיקה, איך שהייתה ממש כמעט לפני 2000 שנה. נכון יקרה? כן. ויש אפילו חלק... נראה שאתה בא. נכון. אבל אתה יודע מתי אתה עושה את זה, ובכלל זה לא מפריע. מיקי, מספיק. עוד מעט תעשה יו ותוריד בכמה גלגלים ותריץ אחד. סליחה, בלבלתי. הנה, מעלה ירוקים. למה
כתוב מלא אדומים שהשלט ירוק? ככה הלאה בחיי. תראה, הכל מלא זה. זה פחד זה ניסה פה. צריך לנסוע כאן לבדוק כאן. זה נוסע כל כך לאט שהוא לא בא מכוניות מדינות, מושלות, נוסע כל כך לאט בקטע, שזה יהיה פה קל לסלוט. העונה שלי. זה עם השלוש פינות. זה הגובה שלי, 3 פינות. לבן כזה. כתוב עליו לקוקול. לא, אל תעשה לי את זה. עוד שם זה. זה. תראו איזה עיר מגעילה הזאת. עוד פעם דומה למה הזה השני. הכל דומה. כל הערבים, כל הצמיגים בחוץ. כל החלקי חילוף על הרצפה. המכוניות מפורקות. אני לא מבין בשביל מה צריך משאית זבל. והם בטח לוקחים את הזבל מפה ושופכים אותו שם. זה דגל פלסטין פה? מה? זה דגל פלסטין מה שיש כאן? איפה? כן, נכון. זה דגל פלסטין. שם למעלה זה דגל. פעם מי שהיה שם דגל פלסטין היו שורפים לו את הדגל. היה הולך לבית סוהר. היום זה חוקי. עכשיו תסתכלו, אתה רואה את העגלות האלה? את זה אתה תמיד רואה בירושלים. כל העגלות האלה. העגלות ב3 גלגלים. כל הזמן רואים פיתות, פלאפל, פירות, ירקות, סומסום, זומזום ומוזמוס. זה הר הזיתים, תראה את האוטו הזה, זה הר הזית, האוטו הזה. תראו. הנה כיפת הזהב. רואים? אתם רואים שם ממול? זה... אלה החומות של ירושלים. אתם רואים שם? נדב, אתה רואה? נדב. ממולך. זה זהב אמיתי. זה זהב אמיתי ממש. וואו, כמה זה יהיה שווה. וזה כיפת הסלע, נקרא, נכון? זאתי נראה לי כיפת הכסף. זה מסגד אל-אקצא, אבל זה שני מקומות של הדת המוסלמית. מה שיפה בירושלים, שיש כאן אוסף של 4 דתות, נכון? למה 4, 3? מוסלמים, נוצרים, יהודים ודרוזים גם, אני חושב, יש פה, לא? אני יודע, זה רק 3 דתות. תראו איזה יופי, תסתכלו, הנה החומות של ירושלים. אתם רואים? מי יודע איזה קוראים לשער הזה שם? שער האריות. סגור. שער האריות אולי. איך אתה יודע? לא, זה כבר להגיד. אתה צודק. לא, כי אתה יודע, שער האריות, שער האריות, שער חדש, תראה איזה מהירות זה שער מגיע. הזהב. הנה, זה נשבר הגלגל, ראית? הוא מבסוט, נשבר לו הגלגל. תסתכלו שמאלה כל הזמן, כן אדם? תראו את החומות, הנה, אלה החומות של ירושלים. ממש אמיתיות. זה אמיתי מלפני 2000 שנה. מה שאתם רואים. ואת שער האריות פעם כשהמשיח יבוא, אז הוא אמור לעבור, הדלתות שכאן ייפתחו והמשיח יעבור בפנים. משיח זה לפי הדת היהודית, מישהו שהוא כזה חצי אלוהים.
פה למעלה זה עוד פעם הר הזית. הר הזיתים. הר הזיתים, איפה שיש זיתים שבורים. איפה ששמו את ישוע על הצלב, נו. ואנחנו צריכים ללכת לראות. אוניברסיטה, הר סקופוס פה למעלה. אתם רואים? מה זה אוניברסיטה העברית? כן. וזה בית חולים הדסה? לא. שם? מה פתאום? שבצד השני אין קרן. ממש לא. יכול להיות שזה שייך איכשהו לזה. שזה... זה עם החלום של שגל זה לא פה? לא, ממש לא. מבולבל באמת. לא זה מאנץ קופוס. קודם שיצאו מהאוטו. אתה רואה את העיר? אתה רואה את החום? חומה? אתה רואה כמה חומה שמקיפה את כל טוב. יאללה, נראה אותך גבר. זה תהיה חוויה, בוא תסתכל, בוא תראה איך הם רוכבים, בוא. سلامة תציג חזק. يلا استلمي يلا لا تروت نحن الاخير להתראות יובל, איזה כיף. تروت يا حبيبي מה אתה אומר? תודה. שקט. אפילו יובל לא זוכר. יש לי כבר חצי בטריה עוד פעם. כן, הוא פוחד, זה כמוני, הוא לא רוצה, לא צריך. לא מכריחים דבר כזה. אה? مخدان طيب لا ما تبغي هنا ما كرم אתה רוצה? עמרי רוצה לרכב על הגמל. זה קצת גבוה בשבילו, הייתי אומרת. אתה רוצה לשבת למעלה קצת? הנה ירושלים, עמרי. אתה רואה כל ה... אתה רוצה לשבת? למעלה לא? יאללה תן לי נשיקה בבקשה. נשיקה! יאללה גברת תסתלמי בבקשה. זה חמוד, תן לי נשיקה, זה חבר שלי. כן, מצלם כל הזמן. יאללה שווי שווי. שווי שווי. זה צרפתי?
טרגדיה. היה לספר מהר. אמא, זה לא מצלם. בטח מצלם. לא, פשוט לא רואים את הלב. כל הכבוד. נדי. איך זה אבל? זה סבבה. כן, נראה לי סבבה. ככה. זה סבבה, נכון? יאללה, תחזיק טוב, חביבי. עכשיו תחזיק טוב, הוא מתיישב. תלמי אותו, תראה. תראה עכשיו איך הוא משיב אותו, הוא אומר לו כל מיני קולות והוא מתיישב. איך? ده كم سنة عطني انزل انا بالكرباج כל הכבוד, דיבר. استقل المسلم איך זה? כיף. נכון? כיף ומפחיד. יאללה, קפוץ. זה חם. לא חם. The Wailing Wall. No, no te saques aquí. ¿No te acuerdas que le tiraban la mujer echando un lado y la otra de otro lado? De la mujer de equipo ya no. שנרים אותך? אני רוצה לראות מכאן. שבפנים היה גר המלך. ואז סתרתי לך, ותראה מה נשאר, רק נשארו האבנים הגדולות האלו, וזהו. זה לא יאומן זה, אבא, יש כאן 27 לא, כאן כנראה קיים פה באזור. אבל האבנים הקטנות זה כבר לא אינגריד? כן. את רוצה ללכת לעיר העתיקה? כן, רגע, תכף תתאמר לי הבטריה, אני כבר אגמור פה וזהו. אינגריד? כן, אנחנו? כן, אמרתי שכן. מפה? פה ימינה כאילו? כן, שם לעלות במדרגות. קצת, להסתובב ולצאת החוצה מפה חזרה. אין שום בעיה, בכיף, כיף, כיף. בואו כזה. עדי! תספור שוב. עדי! 27. עדי! אמא, אבל למה צם? מה קרה?
למה צמו לך את הדבר הזה? שלא יראו לו ככתפיים. כן, כי זה מקום קדוש פה, שלום יותם. נו, מה אתם אומרים על ה... الله يجزيك الخير السلام عليكم الو الو باتمان يا نحيف Many people like that. This one is machine. Das macht Maschine und das ist Farbe. What it depends how much it costs. 32, something like that. 30 shekels. No, in Spain is that money, but he has not so much money. אני לא עשיתי כלום. מה? שימי את הכל רגע בצד. פתאום אז זה לא מצלמת כל הזמן. אני אתה עייף? The difference in the shape of those safety sides to the cockpit. In the case of Ferrari, while it does clearly have an effect on the engine, the use, and the Ferrari's got a very wide frontal area, or it appears to be, in fact gains certain aerodynamic benefits. So while it in effect has appeared to have hurt the engine, it apparently did help the aerodynamics of the car, and they actually were able to use that very wide opening to improve the airflow around the back of the engine cover and over and under the rear wing. All compromises. Do you go for the aerodynamics for the wings, or do you look for the air going into the engine? That's all part of the job of being a racing car designer. So many compromises that have to be made. Yes, indeed, and some of the compromises are very fine and some of them very coarse. As a matter of fact, Damon Hill just 18.5 seconds, so Michael Schumacher a second and a half faster on that last lap. But Damon Hill just counting down now the laps until at the end of lap 63 that checkered flag will come out. And once again, the Englishman will stand on the winner's podium with another Jeroboam of Moet Chandon to spray over the gleeful, well I was going to say Italians, but it'll be the gleeful press. That's right. I think the Italians won't be quite so happy. Jacques Villeneuve comes slowly into the pit lane. Is that the end for the Canadian? Switch off, they say, switch off. That's it, and the winner of the Nürburgring is out of the next Grand Prix. And we wonder what that problem was, because when the mechanics went to the back of the car, they looked down in and around the gearbox area of the car, and there's a lot of suspension attached to that part of the car. Immediately said, forget it, it's over. Maybe a legacy of that little incident, the very opening lap when Villeneuve had contact, we think, with Jean Alesi. So he drove hard. It'll go down in the book of experience. And when he goes to Monte Carlo in 2 weeks' time, he'll be fighting fit. Well, he was in 6th position, but coming up into that position now, believe it or not, after all his problems, is Jean Alesi. He's up into 6th, and Mika Hakkinen takes over 7th place with Pedro Diniz, Pedro Lamy, Luca Badua, the only other remaining driver still in the race. We haven't seen much of Gerhard Berger recently, but he is still there in 3rd place. He's 32 seconds behind Schumacher.
Good consistent run this from Gerhard Berger, but it hasn't really seen him be able to challenge the Williams-Renault or the Ferrari of Schumacher. Well, the gap on the last lap was down to 17.3, but this is just simply a question of get it home, don't put any undue stress. 3 laps remaining, and the gap we wait for Schumacher to come across. He's still probably exiting the Ravazza as Damon Hill makes his way through the Tamburello sequence of corners. And Michael Schumacher very shortly should be coming across the line. There he is, and wait for the gap, 17.1 seconds. Effectively, it's all over. We just had some news through about the mechanic that we saw lying on the floor of the pit lane. Thankfully, he's not badly hurt, the mechanic. And the problem was with Jos Verstappen. In fact, he got going a bit too early and, in fact, took part of the refueling rig with him when he went to drive out of the pit lane. So there was obviously a major problem when Jos Verstappen made one of his pit stops, but it's good news to hear that the mechanic is not badly hurt. Well, that's great news indeed, but certainly very worrying that it's still possible for flaws to occur, either human or mechanical, and for a team to drag that equipment down the pit lane like that is a bit frightening. But with Tom Walkinshaw guiding the Footwork Heart team, I'm sure the drill that he put into Benetton into the 94 season and through 95, that will soon be a part of the day-to-day activities down in Milton Keynes. So Hill coming round now with just 2 laps to go and heading for another win. What an amazing start this has been to his season. It all went a little bit wrong for him in Germany last week, but to those people who thought, that's it, he's cracked, there's no chance for him now, it's all gone wrong, he's proved them wrong in a big way here today, because he's run an absolutely superb race. He had the car set up beautifully in the warm-up this morning, and going back to yesterday's qualifying, he had felt that they were certainly in with a chance of taking pole, just felt they'd gone slightly the wrong way with setup, and with Ferrari on home ground, always a great threat. But today, he's just really been in another class, and the whole team has worked perfectly to put him in this position. Yes, I think that the way the team approached the race and the way that Damon Hill restrained himself in those opening laps, it's always tempting to fight for position. He gave up his position, I thought, terribly easy to this man, Michael Schumacher, but now looking back on it, clearly he felt that there was no point. In fact, I'm sure the team had decided that if you are being challenged, don't fight, let it go, because we've got a strategy which we think is going to be right for the day, and clearly that has been the case, and a great effort by the team, and also for Damon Hill, who's driven I would say a wheel-perfect race. It's looked easy. I know he makes it look easy, but when you have a car like this and you're driving so well, it's going to come to you. Heading for win number 17 today, and bearing in mind that he won here last year as well, he obviously is going to have to list the Imola circuit as one of his favourites, and to become a 2-time winner of this Grand Prix, he would match Nigel Mansell. It has been won 3 times by 2 drivers. Ayrton Senna and Alain Prost have both won here 3 times. But Damon Hill certainly putting himself in the record books for the San Marino Grand Prix. On to the final lap now for Hill. He's got Pedro Lamy just ahead of him. I'm sure he's not going to do anything too dangerous here. He just wants to finish this lap off and record victory number 4 of the season. Indeed, and Damon Hill just languishing now behind Pedro Lamy. Pedro Lamy, I'm sure, will move out of the way and let the race leader go on and not get trapped behind the young Portuguese driver. And Pedro looks in his mirrors one way, Damon Hill goes one way, then looks to come up on the outside, but not really getting cooperation. I would have thought that Pedro Lamy had nothing to gain by just lifting off and letting Damon Hill go through. But he decides to take his line, and he stayed out on the right of the track and thought maybe Damon Hill might try to go through, but with 13 seconds, that was the difference as Schumacher came across the line. Damon Hill has got no need to do anything that's rash. The last thing you want to do is make a judgment and find that the other person who's part of that hasn't come to the same conclusion. That's right, you don't want to do anything silly at this point. I think Damon Hill just showing a degree of caution that you can't blame him for here now, because he's only got a couple more corners. Mika Hakkinen pulls off in the dying stages of the race from 7th place. Both McLarens out of the race, and great disappointment, but watch this man. Damon Hill's coming down into the last corner to take his 4th victory of the 1996 season and a further 10 points to his tally. Damon Hill wins his 2nd race in succession here at Imola. Fine Grand Prix victory for Damon Hill. Drove absolutely magnificently.
We've been through the analysis of the race, and there again, delight. Oh, and Michael Schumacher's got a problem. The right front wheel looks to me to be blocked. It is locked. And Schumacher, we don't know what the problem is. Has he been off track? But he makes it across the line. But that tyre will not last another lap. I think he wants to pull off as quickly as possible. And that's something very strange. In fact, both front wheels have locked on. I wonder is that actually, literally, he has run out of brakes, the thing that we talked about at the very start of this race. But Michael Schumacher has finished second. He will be delighted with those 6 points. But what a strange end to see second place come across the line with one, if not both, front wheels entirely locked. Gerhard Berger, finally we get a look at the Austrian, who has massive support here at Imola, and all the flags along the grandstand alongside us, all for Gerhard. He takes third place. Look at this. This is very dangerous. The fans have broken across the safety barriers, the debris fencing. You see they're running onto the track. Cars still coming across the finish line at speed. The yellow flag being waved very vigorously just out of picture. Now this is very, very dangerous, something that should not happen. It is not meant to happen. But how do you stop them? Gerhard Berger being mobbed as he's pulled off by the side of the track. And I wonder where Michael Schumacher was in the middle of that mob of people. How he's ever going to get back to the pit lane from there, I don't know. Damon Hill's okay. He's managed to make it further round the circuit. Behind him you can see Jean Alesi. And Alesi, after all those dramas, all the events of today, has ended up with 1 point in 6th position. Let's just run through the top 6 for you. Hill, Schumacher, Berger 3rd, Irvine taking 4th place, Barrichello 5th, and Alesi 6th. Well, let's see what Michael Schumacher, what happened to him. Is he? Something seems to go wrong. Yep, and that was a long. That was up at the. Well, the Ravazza certainly something appeared to lock. Now I suspect that may be either something in the disc or in the caliper may well have popped out and literally has locked and wedged that front wheel. And to go that distance, I mean, all I can say to Goodyear is fantastic. The fact that your tyre can run in one position for that distance is remarkable. Now we think it happened also on the left front, but Michael Schumacher must have wondered what has happened. I believe and I suspect, because I had something happen very, very similar many years ago when the piston in the caliper came partially out, and luckily it didn't pop out, but it wedged and there was virtually no brake left at all. But it never did what happened to Schumacher. Amazing way to finish. Schumacher having to settle for second, though, here in Italy. And the dream result that he was looking for, the win here at Imola, not quite coming his way. But Berger 3rd, Irvine 4th, Barrichello and Alesi, the other point scorers. Looking further down the list, you can see that Villeneuve actually classified 11th. But the Canadian, second in the championship. Coming into this race, he remains second in the championship, but he's seen the gap between himself and his teammate grow a lot, and that will not please him at all. Michael Schumacher gets a lift back in an old Alfa Romeo GTV, hands out, waving to the fans, absolutely delighted, A, to be picked up and taken away to safety, but to get back and, well, I think he realizes I've done the best I can. Ferrari has done a great job to put me in pole position, to give me the opportunity to run so strongly, but look at the points difference. Damon Hill, Jacques Villeneuve, Michael Schumacher. After Nürburgring, everybody thought, well, has Damon Hill cracked? Are those cracks that we saw last year, that vulnerability, are they just plastered over, or they actually cemented for good? But that was a positive win, and when he goes to Monte Carlo, he may well achieve something which I don't know if anybody else who is the son of a world champion who was the king of Monte Carlo can do what his father did. That's right. He still hasn't won at Monte Carlo, Damon Hill, and it would mean so much to him and to the family if he could win there where Father Graham had so much success. Look at the lead in the Constructors' Championship now, 40 points the gap between Williams, Renault and Ferrari, and they've won every Grand Prix so far this year. It's just an amazing start to the season for them. So the fans enjoying themselves as, and you can see there how Eddie Irvine being mobbed as well, trying to get clear. It's a bit of a scary situation, really, to have so many people chasing after you. Yes, it is. It's not much fun at all. I had a situation once at Monza where I was the last on-lap car, and by the time I got back down to the final corner before the start-finish straight, which name escapes me, there were people on the track like this running. One guy looked over his shoulder, saw my car coming, fell down in front of me, and luckily I was going slowly enough. But there, the scene, familiar at race tracks in Italy,
The fans love their motor racing. They're delighted that Michael Schumacher and Eddie Irvine in the second Ferrari, both in the points, and they will be very, very happy Italians this evening. If we look at the record this year for Ferrari, and especially bearing in mind what Michael Schumacher was saying at the start of the year about lack of reliability, you have to say that, in fact, they've shown a good degree of reliability in the last few races, and both those new V10 engines running well today. And don't forget, they've got that newer version, which they ran yesterday, and which they're hoping to run at Monte Carlo in the Monaco Grand Prix. So, more improvements coming. Yes, indeed, and the difference between Monte Carlo and here is that it's not actually particularly hard on engines. It's hard on transmissions, it's hard on the gearbox itself, but the engine doesn't get up to revs for a long time. It's just a quick rev, down again, up, down. So in terms of reliability, you can afford maybe to run something a little bit more, maybe call it marginal or something new in Monte Carlo, and you should get away with it. But Schumacher makes his way back, and look, the fans there as they make their way towards the winner's podium, and I'm sure Damon Hill probably very close to it already, trying to get Michael Schumacher back, and getting Gerhard Berger back is going to be an even bigger problem, because he was also swamped in the thousands of fans that broke over those debris fences and just piled onto the circuit. Yes, they're just absolutely all over the place now, and just looking out of the window here, they're all running down the straight. They love it, though. The enthusiasm for Grand Prix racing here is just unbounded, and they're all chasing down now to try and get some view of these drivers on the podium. And then Michael Schumacher's work is still not over. He's got to go in and be scrutineered. He's got to be weighed with his overalls, his helmet, his driving gear. He can't afford to throw the gloves away, because there is a weight that should match his weight right now. That's done at the beginning of the year, and it's done midpoint, because drivers do tend to lose weight as the season progresses. So the Grand Prix comes to its conclusion. Damon Hill, the winner here in Imola, ahead of Schumacher and Berger, and a massive championship lead. Well, that was Gerhard Berger's Benetton being hoisted onto the back of a truck to get it away to safety. And not that enthusiasts want to pinch parts, but a souvenir that might be hanging on the side of a car there, the Ferrari. The marshals vainly trying to keep all those race fans away. They want souvenirs, photographs. Yes, the steering wheel does come off, but you've got to get your hand in and know how to release it. That's right. It was interesting to see the marshal helping Schumacher put the steering wheel on straight away. Of course, they have to put the wheel back on. That's part of the regulation. And you don't really think about that sort of thing at the end of a long, tough Grand Prix. But there, Gerhard Berger up on the podium, Damon Hill with him, and they're just still waiting for Schumacher to appear. And of course, the Ferrari and the Benetton will have to come back into Parc Fermé to be weighed and scrutineered, so it'll be probably quite some time before these provisional results become confirmed. And just wait to hear the cheer from all those Ferrari fans down below, just behind the bank of photographers, when Schumacher climbs out next to the podium. Good to see Union Jacks flying down there amongst all the Ferrari flags as well. Damon Hill, plenty of support here. Well, plenty of support. There is some support hiding in amongst the Italians. Well, Damon Hill and Gerhard Berger saying, how was it today, Damon? What did you do? How many laps did you do? Gerhard, his hands, he got that tape wrapped around his hands. In the old days, that was for the gear change, but just, you know, you get a lot of kickback and feedback through the steering, and there's nothing worse than getting a big, big blister on the palm of your hand, and that then becomes distraction in your race, and your concentration becomes affected. But there, the man the cheers are rising for. Damon Hill rather ignores Michael Schumacher, having been again subjected to some of the comments from Schumacher earlier in the week when he said, well, just goes to prove that Damon Hill is still fallible. Well, I think this weekend Damon Hill's answer was, Michael, sorry, you got it wrong.
So the national anthem played for Damon Hill then, and now time for the presentations. And the main presentation here being made by the Minister of Sports of San Marino, Augusto Casali. And look at that wonderful trophy. Damon Hill looks as delighted about winning that one as he has the others already this year. And quite rightly too. There was a fine Grand Prix, intelligent early part of the race, good team strategy, good pit stops. I think there was a revision in the strategy. I don't know whether they had planned those 2 stops or not, but certainly whatever they did it correct. And Dickie Stanford there, the team manager of Williams Grand Prix Engineering, delighted with his trophy, and so it should be, as will his team. And Schumacher getting a wonderful reception. He might not have won here, but a second position for Ferrari. That keeps the fans happy, and they know that they've got a very special driver in the team who may well bring them victories before too long. Their target still to take 2 wins this year, and you have to say after their performance in qualifying, it could be possible. And Damon, that spray of champagne over Michael Schumacher is more than just a spray. That is a symbolic gesture. Damon is saying, Michael, you can say what you like, but I can guarantee you one thing, this championship in 96 is going to be mine. Polo Sport, the fragrance and skin fitness line by Ralph Lauren. Welcome back to Imola. Just checking through the Constructors' points table once again. That massive lead for Williams-Renault ahead of Ferrari and Benetton-Renault. And of course, Benetton-Renault having another difficult day today, although Alesi fighting through all his dramas to finish in 6th place. And Berger with a 3rd position on the podium. Good to see that. And they've just got to get themselves sorted out a little bit more in qualifying to be able to challenge more strongly in the race. Yes, but as Flavio Briatore told his team, including Jean Alesi and Gerhard Berger, we've got to get our act together or this championship is going to be over for both of you. Now, that was the view of Briatore before this weekend began. I think he may revise that opinion after the results this afternoon. Alesi did squeak a point. Gerhard Berger got his 4 points. But in a sense, Alesi threw away I don't know how many opportunities by that style, of that very aggressive style of driving. Great to watch, but the penalties were there today for him. That's right. There the scenes just down by the pit garages, and people all over the place. We're just waiting for the drivers to go into the press conference. We'll be bringing you their comments after that Grand Prix and Hill's 4th win of the season, and that big lead he takes now in the Drivers' Championship. And it'll be interesting to see how Michael Schumacher responds, to see whether he felt at any stage there was a chance of closing up that gap. The difference between them in the end, 16 seconds. Not fully representative because, of course, Damon did back off a bit in the last few laps. Indeed, and the Williams team did a very good job. They judged the race correctly. Michael Schumacher's last stop, something didn't quite go right with it. The hose seemed to take a long time to go in. By a long time, I probably mean about a second more than it should have done. But Schumacher then getting trapped behind Mika Hakkinen and Pedro Diniz, that's when the real damage to the battle for the lead took place. And for once it was Schumacher, the man who has always been the master in traffic before, had no answer and really had to wait till quite long into that last segment of the race until he could get ahead. The penalty that Hakkinen and Diniz got, I think, is something that we're going to see more of. And I think if a driver delays a leading car for more than a lap, they should be on notice. And if it goes into 2 laps, then clearly they're going to be brought in for a stop-go penalty. But the problem is that the damage is done to the person who really didn't need to suffer so badly. 11 cars classified at the end of the Grand Prix, which means about a 50-50 record in terms of reliability, but a lot more retirements today than we have seen more recently. A lot of engine failures by the amount of smoke that was being thrown around. Of course, the next Grand Prix, as we mentioned a little while ago, Monaco, the very, very demanding street track. But let's listen to the driver's comments. For working that well, and the pit stops are brilliant too. Can you tell us a bit more about the strategy, because you didn't make your first stop until halfway through the race? Yeah,
we took a view on what the best route was and calculated it, I think, very well. Were you happy with the start? Did you expect to come out of the first corner in the lead, possibly? No, as long as I made a good start, I was happy with that, and I made a good start enough to stay ahead of Michael, but David made another fantastic start and he was in the lead, and that sort of made things a little bit interesting. But I'm just delighted, you know, it's such a terrific race to do well in. Imola is a superb place to race because of the crowd, the fantastic turnout, and it's great. Michael, a lucky finish. We saw you crossing the line with your right front wheel locked up. What happened, do you know? Yeah, good question. I don't know what happened. Probably something in the front wheel has broken, the bearing or the wheel itself. That happened after Aqua Minerale into the chicane, and I just had 3 wheels left to finish with. I was quite worried because I was thinking I had to go another full lap. I was very lucky and happy that race was finished when I crossed the line, so it wasn't too bad. I just made it. But it was quite interesting. Gerhard, your first time on the podium for Benetton. We last saw you in Hungary last year. You must be delighted to be back. Yeah, quite happy about it, I have to say. No, I'm struggling this year. It's not going so well as I want, but at the same time also there wasn't much luck on my side this year, so both things together was just not too much, and so this race was quite good. I didn't have problems. I was I had a bit problems with some traffic going into the pits and on the pit stop, but generally I was quite happy. And we saw that you stopped after crossing the finish line as well. Did you have a problem, or? No, I stopped because all the spectators jumped in, and I know from the bus here it's better to go away. Damon, Monaco, you expressed last year that you had a great desire to win at Monaco. What can we expect this year? I think Monaco is going to be another close battle, but I make no secret of the fact I'd really love to win in Monaco. It's just one of those events which are a highlight on anyone's CV, so I'll be gunning for it. Thank you, gentlemen. Michael, some thoughts on the race in your own language? So, Damon Hill, very happy about his performance here today, and as he should be, because he put in a superb race once again, and soon we've got the Grand Prix of Monaco coming up, and of course don't forget it's a day early for the free practice, so it's the Thursday that you'll have to tune into Eurosport, and then the Saturday for qualifying, May the 18th, and then the warm-up and Grand Prix themselves live here of course on Eurosport. Well, great race. Damon Hill truly delighted, and I think he said what he needed to say, and it goes to Monaco looking for that inevitable first victory, and I have to say I don't see anybody being capable yet of being able to stop him. But of course the street track, a very different type of circuit, and you could see some other drivers coming to the fore, so you'll have to join us on Eurosport to see exactly what happens. It's been great having your company this weekend. See you then. Bye-bye. Formula One on Eurosport with Ford, Coca-Cola.